אני לא יודעת אם לקחת את השיבוץ שיציעו לי. את חושבת לעזוב אותנו? אתם לא מציעים את זה לאף אחת. רק ליעל, היא הלוחמת היחידה שהציעו לה את זה אחרי ההכשרה. אני לא יכולה לוותר על הזדמנות כזאת. גאולה, זה אומר לוותר עלינו. תסתכלי מה קורה פה. אנחנו כולנו טובים מדי ביחד בשביל שיפרידו בינינו, את מבינה את זה? את יודעת כמה מזל יש לנו שאנחנו יכולות לקחת חלק במאבק הזה עם החברים הכי טובים שלנו, עם בני הזוג שלנו. בני הזוג שלנו? את, עם הבן זוג שלך, עם יוחנן, איך את יכולה לוותר עליו? אני לא. אני לא מוותרת עליו. זה פשוט ש... טוב, אני לא יודעת האמת מה יוחנן יגיד על זה. מה יוחנן יגיד על מה? על התפוחי אדמה שאנחנו הולכים לזרוק על הבריטים. אני ראיתי אותו כבר מתחיל לאסוף כמה לקומזיץ, ואני אלך לוודא שהוא לא מגזים. כולם קצת מוזרים היום, לא? כן. גם השיבוצים וגם הפעולה. אז מה הציעו לך? בסדר, אני יודעת שאמור לך לא לספר. אבל זה לא משנה, נכון? לפחות לנו ברור שאנחנו נשארים ביחד, שאנחנו לא נפרדים. לבוא לתפקיד אחר זה לא אומר להיפרד, זה רק אומר ש... חבר'ה, המוקש הגיע! אני כבר באה! אתה יודע מה זה אומר? שכולם עסוקים. טוב, אני עולה על המוקש. כן.